Entonces Simón Spey, bishun shnagatz Jesús, eshik la peti Jesús, achchik eritz ankeshal. Como te juncho tzchim tuch santetuitz alepal, o gosh tuchi Jesús sit hay tepal. Te Spey ash tuch atket sit el amel tzichay. Astilhi o wes te junch ach tuchil, bish oyolin tuchi te achnshbukhin tuch tel amel, ויש אושיק תרומה צנטושטין תוך תשפי תוצ'יל תוך תחי תפל. נטונס תשוך, אך נשבורכין תוך תלמל, אושיק תרומה תשפי עקשני. תיצום, נייד שאית יצ חון כך, שנקץ תאכשחלני. נטונס תשפי, אושיק תרומה תץ. נייד שאינגוויץ. נטונס צנטפח אחון צ'או תוך, כמוסך, בישכמולון, וקד כסיק פאק, אינכי קשננטוך, בישאר תוך תשפיין קשננטוך ונצ'ין קיוצ'יל. בואן, תתוויץ עלי פל, או וקיק צנצ'יק תכני תוכי חסוס, קיר כצ'נאצ, בישתיך תאכנשיק תוך צ'נאצה. נטונס תחסוס, או שיק תרומה עקשני. ותון שיק תרומה תוך תחיל תומל, תוויץ תחיל שחל, נצ'ין שנאצן כשתוך תשחל, תוך תחי נביל דיוס, בשטוח תנינחי נביל כתת הדיוס, אחת יחיל תשחל אך תרחיל ישראל נוק צ'ימוצ'יב. בשקונטיל תדעי מצ'ין יוליך אהו חוויט. תסטיל נצח הצ'או וויץ. פינצ'יק הצ'או תודי צ'אח אינוק צ'או. בשטידי אך נשיק נגומה תוכצץ. כמו צ'צ כבן, אך נשיק תוכן נגומה צ'צ. צ'יק לנגומה תחסוס איקשי, צח תחו מולון, אך התחת תוך תקצח תחסוס, אורוק תלוקית עור תחסוס. ביש אושיק תרומה איקשחני. תיצום, איקשי נח הצעבה תתוצלה פל? נטונס תחסוס או הסעבה איקשחני. חניאת גלן אחמד שיק נקומה אני, אינצ'יק היולי על צ'ס תחניאת גלן. פרקומו גלן תחמד שיק נקומה, תסטיל נקינוק הבוכו. צח תאנס, אושיק תסמה בנגוואקו תוכי קייפס תתוצלה פל. נטונס יצון תשפי, תץ עדכי תוך נרשנן תוך תרעק, ביש אושיק צ'או תץ עקשני. נעד שפצוייץ, אייץ' חונקי אך צ'נעץ, חשחלני. יחי תץ, אוכי תאווה, ביש אושיק תרומה עקשני. נעד שאינגוויץ. יחי צחון תמוס תתוויץ עלי פל, חון שחל אך כפמיל קיב תוך תוכי תאך אוול ציטו צ'קין צנטש פי, צח תץ. אושיק תרומה עקשני. תיצום, נייד שאית יצוס צ'וקווי נכונית תוך תוכיל תוך תאווח? יחי תשפי, אוכי תאווח הונקל, בייש נחי אוכאו אוכונטוק.